מכירים את הכפתור? אז ככה, יש לנו כפתור חדש שמזרז עניינים. רוצים לבדוק אם קובץ הקורות חיים שלכם טוב מספיק בשביל לשלוח אותו למעסיקים? עשינו את זה הכי קל ופשוט שיש. נכנסים לתחנת המידע לסטודנט, לאזור של המרכז לפיתוח קריירה, ושם בוחרים בכפתור של CV Check. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להעלות את קובץ קורות החיים שלכם, וזהו, הקובץ מועבר למרכז לפיתוח קריירה, ושם אנחנו בודקות אותו תוך גג 3 ימי עסקים, אתם מקבלים תשובה, מבטיחה שזה לוקח קצת פחות. ואז, יש 1 מ-3 אופציות. אופציה ראשונה, קובץ קורות החיים שלכם מעולה, ואנחנו נשמח לסייע לכם בהכנה לרעיונות עבודה, ואפילו נשלח לכם קישור לתיאום פגישה להכנה לרעיונות. אופציה שנייה, יש כמה תיקונים קטנים שנרשום עליכם משוב לגביהם, והמלצות שלנו מה לעשות כדי שהקובץ יהיה באמת מושלם. אופציה שלישית, עדיף שנתאם פגישה משותפת כדי לשדרג את קורות החיים שלכם ביחד, ככה שישקפו הכי טוב את הניסיון והכישורים שלכם. זה הכל. ככה קל, ככה פשוט, הכל בלחיצת כפתור.